יש בחור, אני מה זה אוהב אותו. הוא איש מאוד, יש לו חנות חשמל בטבריה. איש מאוד מתוק, איש מאוד מיוחד. אלי רפאלי, אליהו רפאלי, איש מיוחד, איש באמת, ככה התחברתי אליו מאוד. היום ככה כתבתי לו, אמרתי לו, אלי, אני רוצה להגיד לך משהו מהלב שלי. על בשרי, ואני כל בוקר, צהריים וערב מזכיר את זה לעצמי. אז אמרתי לו, תדע לך, אנשים עם לב טוב מתאכזבים, נפגעים, בצער, בוכים, מתייסרים, מרגישים לא מגיע לי. למה עשו לי? ממש, ממש, לא פשוט. אדם עם לב טוב, תמיד הוא נפגע, תמיד פוגעים בו, תמיד בצער, תמיד אין צדק לפיו. אבל תזכור, אמרתי לו, אלי, בן אדם עם לב טוב לא מפסיד. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. יש לך צער על זה שאתה עם לב טוב? כנראה שכן. פוגעים בך שאתה לב טוב? כנראה שכן. מאכזבים אותך כי יש לך לב טוב? כנראה שכן. אתה מרגיש נרמס, נדרך. אתה מרגיש שהלב טוב הזה דופק אותך. אתה לא צודק. כי לב טוב לא מפסיד. תזכרו את זה. ולב טוב מתחיל קודם כל מהבית. ואם לא מעריכים אותך בבית, יפסידו אותך בבית. אבל לפחות תדע שמי שהפסיד אותך, זה מי שלא העריך אותך. ולא אתה אחרים. אני דיברתי עם איזה בחור, יש לו מאפייה בפתח תקווה. אורי אביעד. אומר לי, הרב, העולם הזה נהיה רע. אמרתי לו, אורי, העולם לא נהיה רע. אנשים נהיו רעים. כן, אבל תדע, אמרתי, אתה צודק, צדיק שלי. כל מה שתגיד, אתה צודק. אמרתי לו, אבל תזכור. זה שנהיו רעים, זה שנהיו לא נאמנים, זה שנהיו אכזרים, זה שנהיו שקרנים, זה שנהיו נוכלים, תחמנים, כפויי טובה. אתה צודק! אבל שלא תהיה כמוהם. זה שהעולם נהיה, אנשים נהיו רעים, זה לא אומר שצריך להיות רע. כי בסוף על רע משלמים. מי שעשה רע בסוף משלם. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. תזכרו את זה. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. אם אנשים רעים איתך, אורי, אף פעם אל תהיה רע איתם. מותר לך לזוז, ללכת, לפנות את הדרך. אבל אל תהיה רע כמוהו אף פעם. זה שאנשים נהיו רעים ואכזרים, שלא נהיה כמוהם.